בארצות הברית, אמרתי להם שאם התקשורת בארצות הברית, שאם היה מקבל אחד האומנים הגדולים בארצות הברית הזמנה להופיע לכוחות אפילו בעיראק או באפגניסטן, הוא היה רואה בזה כבוד גדול והוא היה עולה על הטיסה הראשונה להופיע שם. מספיק עם הצביעות, תמשיכו להזמין אותי לערבים מרגשים כאלה. תודה רבה לכם. הזמן מסמל לי, זה הכל שאריות של החיים, ולחיות את הרגע, להתחיל לאסוף את השברים, אולי אצל תתחיל קצת למהר, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רע, להתחיל קצת לקלקל ולתקן עוד פעם. מה הזמן מסמל לי, זה הכל שאריות של החיים, ולחיות את הרגע, להתחיל לאסוף את השברים, אולי אצל תתחיל קצת למהר, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רעש, אולי מקום אחר, מקום יותר בוער, להתחיל קצת לקלקל ולתקן עוד פעם. להתחיל להסתדר ולעשות קצת רעש, אולי מקום אחר, מקום יותר בוער, להתחיל קצת לקלקל ולתקן עוד פעם. הזמן מסמן לי, והכל שאריות של החיים,